היום מציינים ברחבי העולם את יום המאבק הבינלאומי באלימות נגד נשים, והשבוע יצא לאור שער מיוחד במגזין לאישה, שפונה לגברים. לאישה, פרויקט מיוחד לגבר. כך כתוב שם, אם אתה מתעצבן מאיך שהיא מתלבשת, מעדיף שהיא לא תיפגש עם חברות, מאבד שליטה כשאתם רבים, מאמין שהיא תמיד אשמה, מרגיש שלא תוכל לחיות בלעדיה, הגיליון הזה בשבילך. אנחנו מביאים כאן סט כלים וגם מביאים רעיונות עם דברים שהיו אלימים ובעצם אחרי טיפול חזרו למוטב והפכו לאנשים נורמטיביים שאפשר ונחשפים באומץ רב כדי להראות לאחרים שזו לא גזירת גורל האלימות הזאת. אנחנו מדברים הרבה על נורות האזהרה לאלימות כלפי נשים, ותמיד נדמה לי שאנחנו כאילו מבקשים מנשים להכיר אותם. אבל גבר שישאל גם את עצמו, רגע, אני נהגתי עכשיו באלימות כלפי בת הזוג שלי, אולי אני פה לא בסדר, ובואו גברים, קחו אחריות. והם עושים את זה, אז פתאום כל המדינה קוראת לגברים אלימים לקחת אחריות ולפנות לעזרה, וזה באמת עובד. אנחנו רואים את זה במספרים.